שופי, זוזי. אני יכול לעשות לי בוקשסטר בית ספר. אין פטרוזיליה. אין פטרוזיליה? יופי, יותר טוב. חבל, חבל. לא יודע שאני אעשה פול היום, באמת, לא יודע. לא ידעתי מה אתה מתכנן את זה חודשים מראש. יש לי הרוסיח של גרץ שם במקום, אתה חתם לא. איפה? איפה? מה שיח? איפה? יש שיח לוחמים. הוא רק תגיד לו, רק תגיד לו. אין לנו פטרוזיליה, חבל, ראית? זה מקום מאוד מוזר, אנחנו בדיוק על הגבול, על הגבול, ובן אדם, בן אדם לא יכול לצאת ולהיכנס. בעלי חיים, החתולים, נכנסים ויוצאים כל הזמן. הרבה אנשים פוחדים להגיע. זה גם שאין אוטובוסים, אפילו אם אנשים רוצים להגיע, אין אוטובוסים. הוא ימשוך את זה, עזב אותו. הוא יישב בשקט. פונטל? בואי. בואי, יפה. בוא.
תעבר, תעבר אחורה. בוא אליי, בוא אליי, הנה הוא בא אליי, זהו. בוא. תיכנסו לאוטו ואז הוא לא... כן, כן. לא, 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 זה יותר מדי. הוא יקפוץ, הנה קפץ. תצא מהאוטו. תרים, תרים את ה... תיסע עם החלון כמעט סגור. סגור, סגור את החלון. הוא לא יישאר באוטו. עוד, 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 עוד. עוד קצת. לשבור את זה, ובין... כן, כן, עוד קצת. הוא לא צריך אוויר, הוא לא צריך להוציא את הראש. כן. אז בין עד הסוף יותר טוב. תהיו בא אליי. תשבי פה ותחזיקי, הוא יישב לידך. תעז. לא, לא נורמלי. לא, הוא נורמלי, אבל הוא מסתכל עליי, הוא רציונות. המון זמן איתי, אז... בוא, בוא, בוא נעלי לא. בוא, בוא נעלי לא. בוא נעלי לא, אוקיי, אללה. בוא נעלי לא. בוא, כן, נסגור את החלון עד סוף. בוא, תעד, בוא. שולי את נימו לסוף, כן. יופי, זהו. זהו. כן. אני אצא, זהו, אני אליה. זה לא... לא רק כאן באו להכיל את הכלבים, לתת להם אוכל במים ולצאת, לא. לא, זה דבר, מי שכל אחד יכול לעשות את זה. יש דברים יותר חשובים מזה. אז אני, יש שני כלבים פצועים. אתה רוצה לראות אותם? לא, היא עברה מכאן. תראי, זה אחד, הנה. זאת אחד, זאת הנה חומה הזאת. זהו, תראי. תראי, תקפור אותה. רואי? יש לה ביצה כאן. המון, המון, המון. זה צריך לתפור, אני חושב. תראה. אתה רואה? יש זכות להסתכל, שים לב. יש לזה מכיוון פצעים, אתה רואה? אני... לא,
לא, זה היום בלילה, היום בלילה. מעל גדר נשמות, ככה, ביסים, ביסים, ואלה עזרו לה. היה ישנה עכשיו, מה שעה? נעיר אותה. אז למה אתה רוצה שתקשר לחיה? להגיד לה שזה, שאני לוקח אותה. היית לוקח אותה, ואתה מדברת בדרך. או רוצה לדבר מרבה קודם. חיה, תראי, יש את האימא של פלאחי. היא קראו לה את הצורה כל הבטן שלה פתוחה לגמרי. אני אומר שדרך הגדר, מ-11 את הפתוחה לגמרי. הלבנה זקפה אותה. והיא מדממת פה לכל הבטן שלה פתוחה לגמרי. כן, זהו, אז בוא נרקע. נבטוח, יאללה. לא, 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 שום דבר. היא עברה לאחד הסלים, היא משכו אותה. יש... לא, עברים, חיה, יש בטח גדול, יכול להיכנס כלב. אני אראה לך, על יד השער בדיוק. אני... כן, לא, אני אתקן את זה. לא, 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 אני... מה אני אעשה? אני אתקן את זה, אני אסדר את זה. אולי בלעי בתחו את זה. בכל מקרה. אוקיי, חיה, אוקיי. מה אתה אומר על זה מלמטה? זה לא עקום יותר מדי? עקום. אתה רואה? וואו, אבל יוצאים את זה. אה, יוצאים זאת מתחת לזה. לא חצה של גדולים, מקסימום נשים כבר בדרך. אז... השיטה הזאת... תראה, האני הוא בסך הכל בן אדם טוב. אין ויכוח על זה, אבל הוא... הגישה שלו היא קצת שונה משלנו. זה שונה משלנו כי הוא לא חושב על... הוא עושה דברים בלי כל כך חשוב. וברגע, תשמע, אין לי בעיה שיעשה מה שהוא רוצה, אבל ברגע שזה כרוך בזה שכלבים נפצעים, או כלבים מתים, או כלבים זה, זה משהו שאני לא... שבאמת, זה כאילו... זה מעצבן אותי בטירוף. בן אדם שבאמת אוהב בעלי חיים לא יכול לעשות דבר כזה. אתה רואה כלב פה פצוע שכל הבטן שלו פתוחה והוא מדמם בצורה כזאת, אתה לא תשאיר אותו בחצר, זרוק פה עם עוד 20 כלבים, אתה תוציא אותו החוצה. אתה תוציא אותו החוצה, אתה תתקשר, אתה תגיד שקרה משהו, שקרה זה, שצריך לפנות אותו למרפאה, אתה תעשה משהו. ואני אגיד לך את האמת, אנחנו גם התחלנו לחפש עובד שיחליף אותו, אבל... את האמת, באמת כואב לי הלב, כי אני יודע שהוא... הוא חי בצורה... מעבר לפה, אני יודע שהבית שלו, אף פעם לא הייתי אצלו, אבל אני מבין שהוא חי בתנאים, תת-תנאים בסך הכל, ויש לו הרבה ילדים, והם חיים בבית קטן, ואין לו כסף, ואין לו... ובאמת, כואב לי הלב, כאילו, אם יפטרו אותו מפה, וזה באמת כואב לי הלב עליו, כבן אדם. אבל בשורה התחתונה, אני מסתכל על טובת הכלבים. סופי, תביא. תביא. זה לא משחק, סופי, לא משחק, בואי. זה אני הולך מכאן וחוזר ברגל. מתי נוצא מכאן? זאת רמאללה, זה לא רחוק, הנה זה רמאללה. זה קלנדיה וזה רמאללה, אתה ממשיך כאן שם היה רמאללה. זה היה בטוח לפני שנה, זה לא היה גדר הזה בשנה. זה לא היה, זה היה חופשי כאן. סופי, איפה את? איפה לך? משהו מפני אתם הולכים? באמת? זה כמה דקות, אולי נעשה ארוחת ערב. גמרנו היום. כן, סיים זה אחרון? אחרון. באמת, אני לא יודעת שאתם תחכו עד הזמן כזה. אם הייתי יודע, הייתי עושה לכם ארוחת ערב. אני אשמח לעשות ארוחת ערב. يا
אנשים מסכנים, אני מה זה, זה עבודה, זה מגעילה. מה, אתה עובד עם קקים, יש כלבים, אתה עובד... אבל בשבילי, אני אוהב את העבודה שלי, אני אוהב את המקום. ואני, אין לי, אני אומר לך, עד עכשיו, אני כבר 5 שנים כאן, לא בבן אדם כאן, אפילו אחד, הרגשתי שהוא קשור לעבודה הזאת. נכון, באים עובדים עוד, חודשיים, הולכים. אין. כן, חיה. מה זה דברים של ילדים של שבת? מה זה? הדברים האלה. לא, זה של דודו ואמיר ו... לא, לא צריך, לא מקובל. זה גם אני אומר כך. אני אגיד להם אחר. כן, ש... זה הכל זה לא שלי. כמה אני עושה סדר, כמה אתה רוצה לעשות סדר, אפשר לעשות סדר. שני זה בקרטון. זה בסקית. אני מתעסק בדברים שאסור לצלם עכשיו. למה? עדיף שלא צלם. מה זה? מצלמה נסתרת. מצלמה נסתרת. שלמה, למה יש פה מצלמה נסתרת? יש פה גניבות, גניבות. יכול להיות שאנחנו יודעים איפה הם, האוכל נגמר יותר מדי מהר, סמכותים נעלמים, כספים נעלמו. כמה זמן כבר יש לך פה מצלמה? לא ראית כלום בינתיים. אז מה אתה מרוויח מזה שיש לך? לאט לאט. חודש הבא, הילדה שלי גדולה, יש לה בגרות. אז אני בלחץ עכשיו. אני בלחץ חזק. אתה יודע, אני לא כזה, אני בן 48, אז אני... אז אני רוצה לראות משהו מהילדים שלי, שיצא לי משהו בחיים. אני יבש, אין לי כלום, אז... אני מקווה שהיא תצליח, תיכנס לאוניברסיטה. מה זה יבש? يعني כלום, אתה יודע, לא עשית שום דבר בחיים. חוץ מגידלת הילדים שלי. אני לא בניתי להם בית, לא כלום, לא עשית שום דבר. אם את סיימת החיים שלי. לא נשאר כלום. מה נשאר? מחכה לחיה שתגיע. כן. היא תראה לי מה. אם אתה רוצה להסתכל, יש לי זאתי, איפה היא? איפה? לא, אני רוצה כלב, זכר. אה, זכר. זאתי, ממש מדהימה זאתי, כן. אבל אם אתה רוצה זכר, זה... הם מחפשים, הם רוצים זכר. בדרך כלל, במגזר זה ידוע שלא עוברים את הכל. כן, אני יודע. רואים את זה פה מאוד. בדרך כלל, במגזר שנכנסים לפה, הם מפחדים לאללה, והילדים בדרך כלל ממש מפחדים ומרימים ידיים כזה. הם ממש קיבלו את זה, קיבלו אותה במיוחד, שהיא הכי אנטי, קיבלו אותה ממש יפה. מה, לא תרצו לחשוב על סופי? היא מדהימה, היא ממש כבר מדהימה. אתה צריך להגיד להם, אתם מוצאים כלב? ככה זה, אני אהבה, אני עושה את החוקים. את יודעת למה, למה? כן, הם אוהבים מאוד את סופי. כל המולכים משאירים אותך לבד. רק אני ואת נשארים כאן. שמנת אותו. תשמע, כן, אני יכול להסתכל? אסור להיכנס. אתה יכול להסתכל, כן, רק להסתכל. אם יש משהו, מי דבר אותך? אתה יודע שאתה תצטרך בסופו של דבר לטפל בכלב. כי ילד בן 7, אתה יודע, הוא שבוע, שבועיים מתלהב, יש כלב, יוצא איתו לטייל, זה, זה, אחרי שבועיים, אתה יודע. לא, זה הכלב שם אותו על הגג. לא, לא על הגג, זה כלב בתוך בית, לא... לא בתוך בית עצמו, לא, אני לא שם בתוך בית. לא, אז לא, אנחנו לא מוסרים כלבים שישימו אותם מחוץ. בתוך הבית? אז לא, אז לא. זאב, יש משהו זאב? יש פה, אבל אנחנו לא מוסרים כלבים שישימו אותם על הגג או בחוץ. זה כלב לתוך בית. לתוך בית, אסור לשים בית.
אסור, אז אני מצטער, אבל... אבל אי אפשר ככה. טוב. יום טוב לכם. אתה רואה, כאילו, הגישה שלהם לכלבים היא אחרת מאצלנו. אין דבר כזה כלב בתוך הבית. ראית מה הוא אמר? אסור כלב בתוך הבית. זה עושה בלכלוך, זה זה. אתה מבין? אין. זה בדיוק הגישה שלהם. אם תראה פעם, אם סופי תלקק אותך, תראה, הוא יגיד לך איך סמגעיל וזה, מלוכלכת, איזה. אתה מבין? כאילו, אין להם, אתה יודע, כלב זה חיה מלוכלכת כזאת, לא יודע מה, לא מצליח להבין איך הם מסתכלים על זה, אבל זה, אתה יודע, זה מגעיל שכלב מלקק אותך בפנים, מבחינתם. אני כל היום פה צרפתים אותי, המגעיל. כך. אוי, איפה היה? איפה היה? באוטו. באמת? איזה יופי. בבדלת. איזה יופי. איזה יופי, איזה חיה, מספר 2. זה לא רק אתה, גם חיה עשה ככה. כולם פה. כן, יש כולם מטשטשים. חיה, אתה יודע כמה פעמים שכנעת את המפתח שלה? כל פעם. חיה, לא מבין איך היא לא שוכחת את האוטו. כן, גם עשתה ככה. תבוא ברגל, תגיד איפה. גם עשתה פעם ככה, וואלה, היא באה ומחפשת את האוטו שלה. וואלה, לא מאמין, תשאל אותה. היא מחפשת את האוטו שלה, היה אוטו שלה במסך. אני לא מופתע. זה לא פעם ראשונה, יעני, זה לא כלום בשבילה. מה, אתה יודע כמה מגפיים היא עשה שבוע? כן. היא דפקה את כל המגפיים כבר. זה המגפיים החדשות האלה. איך להגיד את זה למשפחה שתאמץ אותה? תני לה את זה, היא אוהבת לי לעוס דברים חדים. אז מה, אתה מתבאס טילים אתה, אה? ביום שלישי לוקחים אותה. מי? כנראה שיום שלישי לוקחים אותה, כנראה. כבר באו, הם ראו אותה, התלהבו עליה, והם אמרו שהם יכינו את הבית וזה בעניינים, וכנראה ייקחו אותה. أنا من اشتغلت والثانية والثانية شو سويت فيها جبتها طيب ماشي طيب يلا مع السلامة يا بابا باي باي عند الشغل يا بابا لا شيء ما عندي كل اللي دي مرسي من دبرتي كل حضرتي ماشو كل حضرتي ماشو סופי. לא תתקרב, אני יודע שאתה רוצה לשחק. שמנת, אה? לא אוהב ככה, אני לא אוהב ככה, זה סרט. קיבלתי סרטות ממך. לא, קומי. סופי, קומי. זהו, ככה. יש לה בית, יש לה הכל. אה, זה לבית? אנחנו לא נהיה פה עוד 10 שנים. אבל תראי, אני בקום... אתה תהיה פה עוד 10 שנים? אי אפשר לדעת. אז למה שלא יהיה לבית? אני מסכים אותך, אבל יש לנו אחרים, זהו, היא קרה כאן, כולנו מכירים אותה. אני מכיר כולם, מישהו טוב רוצה אותה. אני לא אמרתי, אבל... תראה, בית זה להרבה זמן. נכון, אני מסכים, זה צודקת בזה, אני לא אמרתי לו. טוב, אני הולכת לקנות שתייה, אוקיי? אני, what happened with Sophie? She's staying? Yeah, she... No, I think she leaves. Because I saw her, so I thought maybe she was going to stay here. Because just now I talked with Haya. Uh-huh. She told me, you are not stay here 10 years or 20 years. Everybody must stay here 10 years. She find good in the house, new house. No, it is good. I mean, what you did is, like, incredible. She wouldn't have gotten a home if you didn't do that. Yeah. You know, she wasn't just a dog. Yeah. She was, like, a person. Okay, okay. אני לא רוצה שתלך. אני לא רוצה. היא בשבילי יותר טוב כאן, גם בשבילה יותר טוב. למה אתה יודע, זה... אם אתה מוציא אותו מכאן, הוא הופך את החיים שלה. הלאה, שהיא מתרגלת על מקום.
נכון, סופי? נכון. אז הם אומרים, תיקח אחר, אני לא אקח אחר, זהו. אמרו, תיקח כלב אחר. זה לא... מכנסיים או נעל להחליף ולדי ולדי. זה אהבה, אתה יודע מה. עד שתגיע לכלב ואתה אוהב אותו, אני יודע מתי זה. יש לי הרגשה לא טוב. תסביר. תסביר, איך אני אסביר לך? אני מרגיש שיש משהו מתחתי קורה. יש משהו קורה. לא יודע מה, אבל יש משהו קורה. עכשיו, אני אגיד לך עכשיו, לפני כמה דקות. זה משהו מוזר. אתה יודע אם הקרר בחוץ, מקרר? הגדול, מקרר גדול. כן. כן, לקחתי, שמתי זה באוטו. פתאום ירון בא. ירון. זה אני לא מאמין שהוא בא ככה סתם. והוא אומר לי, אני באתי לתקן את המחשב. הוא משקר עליי. הוא משקר. אני יודע שהוא לא בא למשל. הוא בא מיוחד בשביל זה. בא מיוחד בשבילי. לראות מה אני לקחתי באוטו. וזה לא טוב. זה מה שמרגיש את עכשיו. בא ישר, עצר את האופנוע שלו, מתחיל לפתוח סקית, סקית. אף פעם לא עשה את זה. כמה דברים האלה בפנים, הוא כמה נקלות לקח לי ירון, אולי 3-4 נקלות לקח לי ירון. באוטו שלו. אף פעם לא פתח סק אחד. למה דווקא עכשיו פתחת? מה, אמרו לך שאני גנב? אני יודע שאמרו לו. אני יודע שאמרו לו. אני רוצה לדעת איך הוא הגיע אליי. מה היית שם את זה, נגיד, ככה, בדוגמה, נכנס לזה בשקית, או נפל לי, אבל אני ראיתי. אז מה יקרה אחר כך? סופי, זהו, אין סופי, סופי, אין סופי. Oh.
רגע, אז למה ירון מתפוצץ על האני? אבל באיזה עניין? שנעלמים מפה כל מיני דברים באורך פלא. כמו מה? הכל, כל דבר שאתה יכול לדמיין. מה, זה כאילו נראה לכם שהוא מעלים את זה? כן. זה לא רק שנראה לנו, תפסנו אותו כבר כמה פעמים לגונב מפה דברים. דברים כמו מה? הכל. מיקרוגל, כל דבר שמישהו יכול לתרום לפה, מיחם. לרוב חלק מהתרומה הולכת לכיוון ערבי. היה פעם אחת שמישהו בא לפה והביא לפה מלא שקיות, אין לי מושג אפילו מה היה בזה, אני הדבר הראשון שעשה, הוא הוציא את זה מהאוטו שלו, הוא אפילו לא הסתכל מה יש בפנים, הוא הוציא את זה לאוטו ובא לפה, הביא את זה לפה. קודם הוריד הכל פה, ואז הוא בדק באמת מה יש בזה, ואם יש בזה דברים ששווה לו לקחת, הוא לקח, ומה שלא, הוא זרק בג'נקיה. היה תקופה שהאשמתי הרבה מאוד את המתנדבים על דברים שנעלמו. ואחרי זה גיליתי שלא המתנדבים, העלימו את זה. שבוע. לא אמר לך? לא ראית אותו יוצא מפה בדמעות? תפסתי אותו מעמיס מסעית, בציוד. באתי אליה בערב, מעמיס מסעית. מה? איזה ציוד? חלק מהציוד בירה אותי אכן היה שלו, אבל כל מיני דברים שהוא החליט שאנחנו צריכים, כמו שטיחים, הוא פשוט החליט שהוא לוקח אותם. אז הדברים שבאמת היית צריך? כי ברור, תרומות של הכלבים. يعني عديف تدي ما عديف قال لي قال لي هاني جاب نقطه عصرنا عند كان تودا لها شعبات السنه 5 سنين ليخ ليخ عديف بشفلي عديف عديف بشفلي بس كخ انا عبيد كان اخشى ما نجيش اني عسيت ماشو لو تو ورجش الشيء اللي مستكرم علي اني جنبتي ماشو وزي لو تو يعني انا لو انا اخشى لو בפנים, במה שהם חושבים. אז כל פעם אני רואה אותם, אני חושב שהם מסתכלים עליי בצורה לא טובה, לא טוב. אז זהו. אז אולי זה גם זה טעות שלי. גם אני משאים את עצמי כאן. בגדול תפסתי את העניין. אוקיי. אז רוב העניין בסופו של דבר זה החצרות. לא רק. חתוליה זה גם, האזונים זה גם לא. זה קצת. כן. הסברתי בחתוליה זה גם זה, לנתק בין אם זה ניקיון, האכלה, לשמור על איזה, לעזור קצת לנחם אני מבקשת. מדי פעם זה אומר לשים כפפות ולזנק על חתולים. אז העניין הוא שאתה אומר, אני לקחתי דברים, אבל לא ידעתי שאסור? כן. או שלא לקחתי? לא לקחתי, זה סדרים כאלה, כאלה. קיבלנו אותם תרומה. ולקחתי 8 כאלה. בשביל זדים כזה, תגיד לי, גנבת זה, זה ממש מוזר. אם היית במקומי, יש לך 8 ילדים, ולקחת להם 8 סדרים כאלה. אז מה יקרה לך? במקום יקרה זה מוכר לזבל. אז זה מה שהרגיז אותי. וגם יצא ממני בן אדם, לא יודע. אם היה עושה חשבון, אני כל חודש משלם לא פחות מ-200 שקל, רק אוכל בשביל מתנדבים, בשבילו, בשביל כל ה... לא פחות מ-200 שקל, לא פחות. פלאפל, חומוס, ביטות, אוכל, ביצה, חביתה. אבל זהו. אומרים לו, אצלי אומרים לו, תזהר מי שתעשה לו טובות, ככה עשינו אומרים. מי שתעשה לו טובה, תזהר ממנו.
ירד עלי השטור, חבית עמרק. קבל חם. אני ירד עליך. דניאל, אתה ידעת שאתה בא כי הוא חפשים מחליף לאני? לא, לא בדיוק ידע. לא ידעתי על זה. תשמע, אני לא יודעת כמה זה נכון עכשיו. בהתחלה זה הדיבור, אמרתי לחיה, אני רוצה עובד חדש. סבבה, שיהיה לנו זה. לא, כי דודו אמר לי באיזושהי נקודה שתכלס, as we speak, מחפשים... דודו עדיין בקטע הזה. דודו בקטע שאחרי שהם יאשרו אותו, סופית, הוא חושב שהעיפו אותה אני. אני לא חושב שזה יקרה. דוגרי, זה כי הם מפחדים. ממה? מפחדים שלא יהיה להם עובד פה. אני אומר לך, זה קטע שהם מפחדים שלא יהיה פה עובד. הנה, הביאו את דני, יש עובד. לא, אבל דני לא יעשה פה לילות. במחיר כזה. אז שאלתי את זה, דודו. אני התחלתי עם הרעיון של להעיף את דני, דוגרי. ואז ויתרתי על זה כי זה לא פרקטי, כי אנחנו צריכים אותו. זה שיש פה בן אדם שנמצא פה כל היום, זה פרקטי. זאת במקום סופי. אף אחד לא נוגע בה, חוץ ממני. מסרנו אותה בעמיים. אני לא רוצה. אני לא רוצה. צ'וצ'ה, מה יש מותק? תעזוב אותה, תעזוב אותה. לא רוצה שהייתי שומעים מה. כן, זהו. צ'וצ'י כאן בתור והצ'וצ'ה. בואי צ'וצ'ה, מה קרה? היא לא רוצה שיקח את המקום שלה, היא רוצה לקחת את המקום שלה. היא שומרת על המקום שלה, זה... כן, היא צודקת, כן. כן, היא יודעת שאם מישהו בא לקחת את המקום שלה, אז היא חייבת לשמור.